חגי נובמבר כבר כאן, שופינג אייל כבר כאן. אני היום קיבלתי, אני לא מגזים, 16 הודעות SMS שכולם מזמינים אותי לקנות בהנחות ובהטבות והכל טוב ויפה. אבל האנשים שאחראים על השיווק, סמנכלי השיווק היקרים, מנהלי השיווק היקרים, כל מי שעובד בכל הרשתות הגדולות ששלחו לי היום SMS'ים ולא וואטסאפים, שזה התקשורת הכי אישית שהייתה יכולה להיות, רק כי חוסכים כסף בדבר הזה. זו הסיבה היחידה אגב. אבל איפה כל אותם מנהלי שיווק ואחראי שיווק והסמנכלי שיווק שלא עושים שיווק שהוא פרסונלי? הכי מתאמץ שהיה פרסונלי זה להשתמש בשם שלי אריה. זה הכי מתאמץ. כל השאר הדברים פונים לקהל, לא ליחיד. מבצעים מיוחדים לרגל בלה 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 בלה. למה לא לעשות שיווק אחד על אחד? למה לא לעשות שיווק פרסונלי? הלקוחות יקרים, הטבות גדולות, או יצאנו במבצע, אתם יכולים ליהנות מהמבצע. הדיבור הזה ברבים הוא כבר מת מזמן, חברים. זה מת מזמן, זה כבר לא עובד. אני מסתכל על זה, וזה עוד איזושהי הודעה מעצבנת שקיבלתי שהיא לא רלוונטית אליי. חוץ מזה שאתם יכולים להשתמש בשם שלי, שזה יפה מאוד, ואגב, הרוב לא משתמשים בשם, אתם יכולים להשתמש בעוד נתונים. אנחנו ב-2025 תכף. העסקים שלנו צריכים להיות דאטה דריבן. אנחנו צריכים להבין ולדעת כמה שיותר על הלקוחות שלנו. אנחנו צריכים לדעת מה העדפות של הלקוחות שלנו. אם כבר יש לכם את הטלפון שלי ויש לי מועדון אצלכם או כל דבר כזה או אחר, אתם יודעים מה אני קונה, אתם יודעים מה אני אוהב, אתם יודעים מה ירטיט לי את הלב או את השחלות שאין לי ויגרום לי לבוא לקנות מכם, כי אתם יודעים מה אני קונה מכם. למה לא להשתמש בזה? למה לא להזכיר את זה בהודעות? למה לא לדבר אליי לפחות בצורת יחיד ולא בצורת רבים? למה? למה לא לעשות את זה? זה פגיעה בתוצאות, זה א', ואני רוצה להגיד לכם עוד משהו. זה פשוט אנשי שיווק, סמנכלי שיווק, מנהלי שיווק, שאין להם פשוט כוח לעשות משהו אחר. הם פשוט לא חושבים עד הסוף, אין להם כוח להתאמץ, וזה הכל. זו הסיבה היחידה. כי את הנתונים כבר יש. אבל צריך להתאמץ בשביל לייצר משהו פרסונלי. צריך להתאמץ בשביל לשים במקום אחד את העדפות שלי ואת השם שלי ואת הטלפון שלי, ולא פשוט לסמן כל הלקוחות ולהוציא את זה ככה, וזה הכל. חברים, אם אתם רוצים תוצאות אמיתיות בשיווק שלכם, בעסק שלכם, אתם חייבים לחשוב פרסונלי. אתם חייבים לחשוב שאם יש לכם כבר מועדון לקוחות, איך אני הופך את זה לכמה יותר, שיותר אישי, לכמה שיותר שיווק אחד על אחד, כמה שיותר ידע על אותו לקוח שאתם הולכים לשלוח לו הודעה, כמה שיותר פרסונלי. זה העולם היום. אתם רוצים תוצאות ירודות, אתם רוצים לצאת מידי חובה ולהגיד, שלחתי SMS, פשוט תעשו את מה שכולם עושים. בסדר? או מה שהרוב עושים, או הרוב שאני קיבלתי מהם הודעות היום, עשו. ב-2024 ובמיוחד 2025 מתקשרים באופן פרסונלי והופכים את הארגון שלכם לארגון שצמא לידע ומשתמש בידע שיש לו. אוהב אתכם. ביי ביי.